כדור הארץ יפסיק להסתובב מסביב לצירו, אז כל האוקיינוסים יזרמו לקטבים, ובקו המשווה תיווצר יבשת אחת מחוברת. הר האברסט בנוי מגיר ימי, ובהר גם נמצאים המון מאובנים של בעלי חיים תת ימיים. לפי חישובי המדענים, המלדיבים בקרוב ישקעו, והממשלה כבר קונה שטחים ממדינות אחרות בשביל פינוי התושבים. אמריקאי ממוצע בשנה אוכל 112 קילו של בשר, אלא אם כן הוא צמחוני. זה הכי הרבה בעולם. בשביל לגדל פרות, כבשים ועזים ועוד בעלי חיים שאנחנו אוכלים, כל האנושות משתמשת בשטח ששווה לשטח של אפריקה.